ערב טוב לכם, אנחנו ג'יימס 88 כאן באולפן 7 בקריה בתל אביב, ואנחנו שמחים מאוד לארח הערב את הפרויקט של רג'יניאנו. תענוג, ככה לפתוח, איזה יופי. שלום לכל החברים, כאן יש כאן הרבה, אני מוכרח לומר, אבל אני אגיד קודם כל לך, מנהיג הצוות הזה, אייל רג'יניאנו, ערב טוב, אני שמח גדי. מאוד לארח אותך. אני מתרגש סוף סוף לפגוש אותך. עזוב, מה שלומך? שמח ומתרגש. אני יכול להבין, תשמע, יש לך יופי של מוזיקה, ועכשיו אתה תציג אותה בפנינו. מה ששמענו עכשיו, זה היה מהאלבום האחרון, Black and Gray, השיר Follow the Sun, בעיבוד מיוחד לאקפלה, להרכב שנקרא לינק, שהוא כולל את עידן ססון, ארז טל, רעות לוי, מיין זיטמן ותמר שרק. יפה. מי זו תמר שרק? תמר שרק, זה היפיופה פה. שרק? כן. הרבה יותר יפה משרק.
טוב. אז רק נספר שעורך הג'אם הוא איציק יושע, מפיק השידור הוא תומר מולביטזון. על הסאונד, לאוניד איזקוב וצביקה בשבקין, אנשי הסאונד של כל ישראל, מחיאות כפיים, חברים. איפה? אופי. זהו. ואחר כך אתה גם תציג לנו את הנגנים שלך, ונשמע עכשיו את הקטע הבא. Thank you.
איזה יופי. רעות לוי היא הסולנית, גם יפה וגם מופעה. לגמרי. טוב, ספר קצת על הרקע שלך, אני מבין שהוא רקע מאוד עשיר, וכדאי שאתה תספר עליו הרבה יותר מאשר אני. מעין אוטודידקטי כזה, שכל פעם חקרתי תחום אחר שרציתי, והגעתי למצב שאני מנגן על מלא כלים, ועושה את הכל בעצמי, זה סוג של כזה אופי כזה, שלא יכול לסמוך על אף אחד פחות או יותר, קצת אופי דפוק, אבל יש לו את הקטע שלו. אתה רוצה לומר לי שלא למדת? לא, למדתי, אבל כל פעם, זאת אומרת, למדתי תזמור אצל נועם שריף. כן. למדתי... לא פחות. כן, למדתי לגמרי. הסכים ללמד אותי בביתו ככה באיזה מלגה כזאת, היה כבוד גדול. איש יקר. לגמרי. כן. ולמדתי קצת ברימון, למדתי תחומים של סאונד, של הקלטה, כל מיני דברים כאלה. הוצאתי 3 אלבומים בדרך. נדבר עליהם תכף. נדבר עליהם, וזה הפרויקט הזה שגיבשתי בשביל לעשות הופעות, ואיכשהו לצמצם את האלבומים האלה להרכב אמיתי ש... שיכול לעמוד על במה. לגמרי. כן. כי זה, באלבום יש זמרת אחת, זמרת אחרת, וכאילו יש שם כן, הרבה בלגן. כן, וכל פעם הבאת עוד מישהו שיוסיף עוד צ'אנל להקלטה וככה. כן, לפעמים הקלטנו בלייב, ולפעמים... תגיד, איך אתה מגדיר את הסגנון שלך? אוי לא, קיבלתי שזה לא יבוא. תשמע, בכל זאת, אני קורא לזה חצי קלאסי, אני יודע, לא יודע. את האמת שאני, באמת אנחנו כרגע מתלבטים לגבי הפלייר. לא יודע מה לרשום שם. אז כאילו, אם יש הצעות, אז תרשמו לנו בפייסבוק או משהו. קלאסי אתני ג'אז. זהו, אבל זה משעמם. זה לא לגמרי ג'אז, זה בדיוק העניין. זה משהו שהוא, כן, יש פה קצת. לא לגמרי ג'אז, בוא נראה לו מה זה ג'אז. יותר בלוז. בלוז, זה הקטע הזה. אגב, קראו לו באמת Waves of Blues. נכון. טוב, בואו נשמע עוד משהו ונמשיך לדבר. הקטע הבא נקרא Tips from a Junkie. You gotta feel it in your bones You gotta scratch it on your heart You got to break yourself apart Until you're whole Gotta fall into the mud You gotta cry yourself out loud You got to drink up all your blood Until you're clean Ooh, I think I'm going down again Come save me Be my pill Take me to your Shiver on the floor You gotta give away your soul You got to dig yourself a hole Until you're free You gotta burn your bridges down You got to lose yourself in town You got to dress up like a clown Until you smile I think I'm going down again Please let me see your pain I wanna know your suffering טוב, אז קודם כל, הסולנית אמרנו כבר רעות לוי, אבל הכנר המופלא, קוראים לו אריאב בוכריס.
על הפסנתר עופר פנחס, עומרי הדני, קונטרבס. אתה חייל? חייל, ממש. הוא בלהקת הג'אז של צהל. יפה. ושם על הטופים וכל מיני כלי הקשה שונים ומשונים שעוד מעט נשמע את חלקם בתוכנית הזאת. זהו עידן ססון. כן, ויש גם את אייל רג'יניאנו. על 80 כלים בערך. כרגע אתה מנגן על גיטרה. יש לי את הדברים האלה פה, הווירטואוזים האלה לצידי, אז כאילו לא צריך לנגן על שום דבר אחר. אתה צודק. אני מבין שההופעות שלך בעצם הם מיצג בפני עצמו. נכון, אייל? כן. ההופעה הראשונה הייתה להקת רקדן. ספר קצת. הופעה... עם האלבום הראשון, כאילו. האלבום הראשון, כן, עשינו... עופר היה איתי, עופר הפסנתרן, עופר פנחס. עשינו הופעות עם רקדנית, עם אנסמבל של 9 נגנים. היה כזה, כן, היה מייצג. אני אוהב כאילו שהמופע הוא לאו דווקא, לא רק המוזיקה, כאילו, אלא חוויה שעוברים. במופע עכשיו שאנחנו עושים, יש קטע פואטרי כזה שאנחנו, שמעבירים באמצע. יש קטע אמביאנס, אווירה כזו שקוראים דברים מוזרים. יש לך איזו השראה כזאת מיוחדת, שגם הצליחה לזלוג לחול. אנחנו נדבר גם על זה. הקטע הבא, קוקו. על שם מי זה? מה זה? זה קוקו בן 17 או... זה קוקו ילד שרצה לעוף, הוא גדל עם השיר. אז אתה יכול לשמוע מה קורה לו עם הזמן. אוקיי. אתה שר עכשיו? כן. בבקשה. Closed his eyes, lifted his hands, waited to be free. He had no doubt he's on his way, just needs some strength to put. They looked at him and said, oh, he's so cute. At the age of 15, he started talking to the wind. It told him, walk with me, don't be afraid. And the people started staring, and the people started swearing, but the strange boy, he stayed the same. Everybody called him Coco. Everybody called him nuts. Everybody called him Coco. Everybody called him nuts. He kept preparing for the day he'll fly. He trailed up by running with the wind and looking to the sky. With a mouth wide open and a sail in mind, he loved to see the eagles floating with him, so aligned. Still everybody called him Coco. Everybody called him nuts. Everybody called him Coco. The highest mountain found, went on to the cliff and spread his wings. His heart was beating, his tears were fleeting, so, so happy and excited. But he kept hearing them screaming, they'll fall like Coco. Smash like nuts. Fall like Coco. Smash like... Oh, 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 oh,
days he did it, and he's flying over land and sea. His heart is filled with white as a cocoa on a tree. The breeze is strumming the clouds like a guitar string. Now everybody's standing watching, not saying anything. אני מכיר את שלושת האלבומים שלך, ותמיד הייתה לי הרגשה שזה כאילו או מוזיקה לסרט, או לאיזה פנטזיה, לאיזה מחזמר, או משהו מהסוג הזה. נכון, רעות? משהו מהסוג הזה. אתה לא חי פה. כן, אני לא באמת רואה חדשות, אם זה העניין. וטוב שכך, כנראה. מדי פעם מספרים לי כאילו על משהו דרמטי שקרה, ואני כאילו, מה קרה? מה קרה? ספרו לי. ואז הם מסתכלים, מה, אתה באמת לא יודע מה קרה? לא, באמת. הם לא מספרים לי גם. באמת נשמע כאילו המוזיקה שלך שאובה מאיזה עולמות כאלה, אני יודע, משהו בצפון אירלנד, או משהו כזה, או באמת. כאילו מאיזה ערבות ירוקות כאלה, ובאמת. רעות, קצת עלייך, בסדר? ספרי קצת על עצמך. טוב, אז... ברשותך, אייל, כן? אתה מרשה לי. אני שמח. אוקיי. טוב, אז כן, אז אני זמרת כבר פחות או יותר מאז גיל יסודי. מצאתי את עצמי שרה, ותמיד מצאתי את עצמי בהרכבים ווקליים, בדרך כזו או אחרת. זה אחת הסיבות שהקמתי את לינק, ההרכב שהיה פה בהתחלה. חוץ מזה, הלכתי ללמוד ברימון. מה זה? את מנהלת את המקהלה של שלמה גרוניך מנצח. זה גם נכון, כן. אחרי רימון התחלתי באמת... לעבוד גם עם הרכבים ווקליים של ילדים ונוער. יש לי גם הרכב בנות, אקפלה, וגם את המקהלה של שלמה גרוניך. ואת מורה לפיתוח קול. ומלמדת פיתוח קול, כן. ואת עובדת על אלבום? אני לאט לאט. יותר לאט מאייל. הבנתי. כן, הוא כבר הוציא שלושה. כן, בדיוק. הרביעי בדרך כבר. הוא נותן לי השראה. יפה. בינתיים. טוב, ספר לי, באלבום האחרון היה דבר מעניין. כתבת שיר לתום יורק. נכון? משהו מהסוג הזה. למעשה לא, זה שיר שאחד מהשירים האלבום, התאימו במקרה לתום יורק, והייתה תחרות כלשהי של איזה שיר מתאים לתום יורק, לדוגמה, שאיזה סטארט-אפ שנקרא MyPart, ואת האמת שכן, אשתי שלך את הדבר הזה, כי אין לי כוח להתעסק בדברים האלה, וזה זכה, כשיר שמתאים, כאילו... בשיר שזכה, שהכי מתאים לתום יורק. ומתי הוא ישיר אותו? אני לא יודע, הם מעבירים את זה אליו, ואם הוא ישיר את זה, זכיתי. בטח שזכית, אבל... לגמרי. אבל בינינו הוא לא ישיר את זה, כי זה שיר דומה מדי לסגנון שלו. אז למה שהוא ישיר את זה, כאילו? להפך. אבל אל תגלה להם. בסדר. אוקיי. Revenge, כן, השיר מאלבום Revenge. ערן ירושלמי, את אותך שר. כן. טוב, אז אני לא אשאל אותך עוד פעם על הסגנון שלך, מפני שהאמת שהוא נע בין המון קצוות. באמת יש קצת ג'אז, ויש הרבה מוזיקה קלאסית, ויש אתני. אפילו בשיר הזה ששמענו עכשיו, כל מיני זה, ויש שם גם... טנגו קצת. כן, כן. יש שם כל מיני כלי הקשה משונים שעוד לא שמענו את כולם. יש שם קערות מלאות במים, אנחנו עוד נשמע אותן, נכון? שמענו כבר את הקערות, התחלנו את ה... נכון, תחילת הקטע הקודם, נכון. I wish זה קטע, אני מאוד אוהב אותו, כמו שאתה יודע, אז בואו נשמע אותו. I feel you in the morning when I'm slowly learning how to shed my heart right from my bed. Feel you in the night when I start the fight of thinking about something else than you. But no, can't forget that when you were beside me, nothing was frightening. You'd break the waves of fear before they crashed, before they flooded all my dreams. But now my thoughts are drowning, nothing left for me to pray for in this world. I still recall that evening we found ourselves competing and played the game of not speaking at all. And when you did your face
hands, we left our tears until they bounded to a pool of love. Sometimes I wish that you would come here and take me to your special place in the clouds. We'll laugh until the morning will shine, and then we'll fall asleep surrounded by the warmth we know so well. I wish I could fly, and I would wrap my aching heart, 'cause all my sorrow leaves me naked in the fields of joy. Will heal with time, they say. Well, I've been waiting for 10 months and 30 days, so when will the time come? It won't. I can't forget that when you were beside me, nothing was frightening. You'd break the waves of fear before they crashed, before they flooded all my dreams. But now my thoughts are drowning, nothing left for me to crave for in this world. Special place in the clouds. We'll laugh until the morning will shine, and then I'll be relieved. I'll love the world below forevermore. למה זה נגמר? שיר מקסים. טוב, אספר לנו קצת על ההופעות שלך. מתי ההופעות הקרובות? אם אתה לא זוכר, אז אני יכול להגיד. כן, אתה יכול להגיד. בתשעה בפברואר יש הופעה בית היוצר בתל אביב. ב-18 במרס, נוקטורנו ירושלים, וב-8 באפריל בוונדר בר בחיפה. לגמרי. יופי. יעשה אותנו מאושרים לראות אתכם. תגיד, ואלה החברים יופיעו איתך בהופעות האלה? לגמרי, זה הצוות. כן, יפה. אוקיי. אז תרשום אותי. טוב, הקטע הבא, ספר על נבי הארנב. נבי הארנב, כן. הוא מספר את עצמו, זה שיר שמוקדש לכל הארנבים אי שם, שזנחו אותם עם השנים או הם עדיין בשימוש. זה הקטע הזה שאתה מספר אותו, נכון? את האמת זה לא בשום דיסק, אז זה פעם ראשונה שאתה תשמע אותו כנראה. אוקיי, אוקיי. כי יש איזשהו קטע באלבום שלך, השני, אני חושב, או לא זוכר, שאתה מדבר שם, אתה מספר. כן, האלבום השני הוא יצירת קונספט כזאת. כן. שהיא עוד יותר קלאסית ועוד יותר פרוגרסיב כזאת. כן, אלינה. נכון. טוב, אז עכשיו נשמע על נבי הארנב. בחנות ערימות של ארנבים, כולם מסין מיובאים. ארנב אחד שם ישב לו וחשב, מי אותי? אותי אוהב. הגיע יום שמצא את בעליו, בית חם, נעים ומעוצב. התרגשות נוצצת בעיניו, היא קוראת לו נבי הארנב. בוקר טוב, הם קמים מהמיטה, לכל מקום הוא תמיד נלקח איתה. נועקת לו עם נשיקה וגזרת שמחתו, רואים קילומטר. חברים מהבית ספר,
אותו מיד החביאה שם בחדר. לא נורא, הארנב מיד מרגיע, מחר יבוא והיא ודאי תגיע. עבר עוד סתיו, כעת שוכב הוא במחסן עם רדיאטור מקולקל וכיסא ישן. מדי שעה הוא עוד קצת מצפה שתעבור, היא מוצץ בפה. חלפו שנים, אבק וריח שתן, הארנב הפך קשה כמו אבן. הילדה כבר באושר נשואה, היא מצאה, מצאה לה אהבה. זה למצוא עצמו, כתב הוא במכתב, יוצאת לשוק בלי יופי או זהב. מי אותה? מי אותה יאהב? כשאתה שומע את השיר, אתה יודע איך הוא מתחיל, אתה לא יודע איך הוא ייגמר. לגמרי, כן. זה משהו כזה, אתה הולך לאיזה מחוזות אחרים לגמרי. אני מצטער לכל הקהל בבית. למה? להפך. המפתיע, והמון הומור יש במוזיקה שלך. המון הומור. אתה משתמש בכלים כ... לא יודע, הם מדברים ממש. באמת, בשיר הזה זה ממש... הארנב, המוטיב של הארנב זה בכינור, אצל אריאב. בוודאי. ויש את הילדה. שהיא רעות. Okay. אז ממש ככה. מקסים. טוב, הקטע הבא יהיה Queen of the Universe. יפ. רעות קמה, היא הקווין? תכף נראה. מזל שלא היה, לא? אוקיי. You be so irritating, always believing your way. Won't change your stubborn mind for a day. Why don't you get the situation? I don't need no more education. So don't disagree, for once just listen to me. Disobey. I'll sing my jazz and lift my mood. I know I'll beat the rest and be the queen of the universe. I'll swing satisfaction while walking along with the sun.
the universe, I'll swing it just like I should. עכשיו לקחת אותנו ל... אני יודע, מופע קברט בשיקגו בשנות ה-40. את האמת שחשבנו... מין סווינג כזה, מין הופע קברטית כזה, ממשהו... כן, כי זה בגלל שאמרת שאנחנו לא ג'אז. כן, זה החלק שהתכוונתי שזה. את האמת שזה ג'אז, כן. חשבתי לוותר עליו, אבל אז אמרו לי, כאילו, מה, אנחנו הולכים ל-88 FM, שזו התחנה של הג'אז. ג'אז, כן, הבנתי אותך. אז כן, איך אפשר לא... כן, באמת, המוזיקה שלך כל כך מגוונת שזה טוב. הקטע הבא יהיה Turning Dark. מאיזה אלבום זה? זה מהראשון? זה לא בשום אלבום. זהו, אני לא זוכר. שיר חדש. אוקיי. אולי זה השיר הכי אישי שנעשה פה היום. אוקיי, אז נשמע. בבקשה. ננגן? בטח. Don't disappear, 'cause we need you badly. Oh,
melodies don't disappear, 'cause we need you badly. Open your eyes, look right in front of you. Don't run away, I need you here, I need you with me. אני רואה שאין ברשימה אחד הקטעים בעיניי הכי יפים שלך, וזה קטע הנושא מתוך האלבום הראשון שלך, My Unpolished Diamond. My Unpolished Diamond, כן, נכון, כי זה קטע שנכתב לסטרינג קוורטט, זאת אומרת ש... ואי אפשר לבצע את זה פה עכשיו, אתה אומר. לא, לא כתבתי עיבוד להרכב שלנו. אוקיי. זה קטע שנכתב, אבל על אשתי, שהיא פה ליד. היא ה-Unpolished Diamond שלך? כן. איזה יופי. מחיאות כפיים. טוב, כי נשארו עוד שני קטעים, ואני חושב שיהיה לנו זמן לעוד קטע, אז אתה תצטרך לבחור משהו. אוקיי. בסדר? יופי. ספר לי קודם, איך אתה כותב? כי מה בא קודם? זו שאלה ממש טובה, כי אני חושב שאני משתדל שלא ידעו מה בא קודם. נראה לי שהרבה פעמים כששיר כתוב טוב והוא מולחן טוב והוא מתוזמר טוב, אז אתה לא יודע, פשוט יש לך משהו אחד שעובד. ואיך זה בא אליך, אבל... זהו, אז אם אני חייב לגלות את הסודות... אז אוקיי, אז יש שירים שבאים מהטקסט, כמו נבי ארנב וכזה. זה גם איזה לחן ראשוני שהיה, כאילו. השיר הזה שניגנתי עכשיו, זה שיר שבא לגמרי מהלחן, אוקיי? אוקיי. זאת אומרת, האמת, אם הקפדנים ישימו לב שזה כמו השיר הראשון מבחינת ההרמוניה. אוקיי. זאת אומרת, כשכתבתי את העיבוד לאקפלה של Follow the Sun, אז היו לי הרבה רעיונות לקולות שניים, והם לא נכנסו לשיר ההוא, ויצא מהם שיר בפני עצמו. אז זה מקרה של שיר שבא מהמנגינה, כי אני אוהב הרבה פעמים לבוא מהמנגינה, אחר כך לכתוב על זה מילים, אחר כך הרמוניה, ואז התזמור. אתה כותב בעצם, נראה לי, אתה לא כותב לחן, אתה כותב מראש עיבוד כבר. ככה זה נשמע. אתה כבר מראש חושב איך יישמע כל דבר, איפה יישב כל צליל, זה מעניין. כן, לפעמים. לא, לפעמים זה דווקא בא מהלחן, זה אומר שהצלחתי, אם אתה אומר שזה ככה. זה נכון. טוב, מה זה אין עוד מלבדו? אין עוד מלבדו. אוקיי, זה שיר שלא ניגנו ברדיו. ועכשיו אין לכם ברירה. את האמת שזה לא שיר על אלוהים, כאילו, כי זה שיר שכביכול מדבר על אלוהים, אבל אני בתור אתאיסט לא יכול בכלל לדבר על אלוהים, כי אני לא יודע מה זה. כי מה זה, כן. כן, אז זה שיר שמדבר על החברה שלנו, על פופוליזם, על רעיון רעיון ראשוני שהלך לאיבוד. אז רגע. אם אתה מעלה את הנושא הזה, אז אני מוכרח לספר על הסרט אנימציה שאתה עשית.
עשית סרט אנימציה שגם הוא... זה לא ניסיתי, זה חבר'ה מוכשרים שעשו בשבילי, סרטון אנימציה, על השיר הזה. אבל הרעיון הוא, הרעיון היה שלך, וכל הזה, מה זה בדיוק? אפשר לחפש רג'יניאנו אין עוד מלבדו ביוטיוב, ולמצוא, יש שם סרטון סטופ מושן, שמתאר את העלילה שאתם עומדים לשמוע עכשיו, בצורה מאוד יפה. זה סאטירה על חברה אנושית שמתנהגת כעדר, נכון? משהו כזה? כן. אוקיי. טוב, זה, יש מזה משהו אפוקליפטי, לא? לגמרי, אבל כאילו אני כל הזמן, אחרי שכתבתי השיר הזה, אני כל הזמן אומר, זה מתאים למקרה הזה, וזה מתאים למקרה הזה, כל מקרה שאני טראמפ. זה מתאים לי, כאילו כל סיפור זה פשוט מסתדר לי עם השיר הזה איכשהו. הבנתי, אוקיי. אבל בואו תקשיבו ותגידו דעת. בהחלט, בבקשה, אין עוד מלבדו. רג'יניאנו. זה תמים חבריו כינו הוא אלוהים הם ראו בו כישרון גדול וקראו לו לנסות הכל אז שכר לו איש שיווק בכל פינת רחוב פרסם שכולם ידעו ויכירו את השם הוא רשם להם אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו אין עוד מלבדו, אין עוד אין עוד מלבדו אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו כך אסף לו קט מאמינים כל מילה שלו מהללים הברנש צבר קצת ביטחון ולהם אמר בחיפזון לא תיסו את שמי לשווא לא תספרו עליי מעשיות מי אשר יפר הצו תסכלו בכיכרות והם צעקו אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו אין עוד מלבדו, אין עוד אין עוד מלבדו אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו אז הם לא נשאו את שמו לשווא בליבם פערו כל מידותיו מקדש לו הם בנו כדי לספק את כל צרכיו כל כופר אשר טעה העמידו בפניו כדי להראות ש... אין עוד מלבדו אין עוד מלבדו אין עוד אין עוד מלבדו אין עוד מלבדו אין עוד מלבדו אלפי שנים נהיו הם מיליוני מאמינים ואז פנה האלוהים הוא ביקש שינוי בנהלים שאלו מי אתה אלוהים להם ענה הם זכרו את מצוותו
וכשסקלו הם את דמותו הם עוד קראו אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו אין עוד מלבדו, אין עוד אין עוד מלבדו אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו אין עוד אין עוד מלבדו אין עוד מלבדו אין עוד מלבדו אין עוד מלבדו ובכל זאת, למרות מה שאמרת, זה שיר חסידי. את האמת שאני מאוד אוהב את המקום הזה, הרוחני של השירה הזאת. כן. ודווקא משם לקחתי את זה, כן. זה יפה. טוב, אנחנו צריכים לסיים בכל זאת, וצריך קודם כל כמובן להודות לרעות לוי, הזמרת שלך. תודה. עידן ססון על התופים. עופר פנחס על הפסנתר. עומרי עדני קונטרבאס, והכנר אריאב בוכריס. וגם לך, אייל רג'יניאנו, נהננו מאוד מאוד לארח אותך כאן, ושעה לא מספיקה, אבל זה מה שמותיר לנו הזמן. וכמובן שנודה לעורך הג'יימי ציקיושה, מפיק השידור תומר מולביטזון, על הסאונד לאוניד איזקוב וצביקה בשבקין. ואתם מאזיננו העיקרים יכולים לשמוע את הג'ם שוב בזמן החופשי שלכם, באתר וגם באפליקציה. אז זהו, תודה רבה לכם על ההזנה, אנחנו מסיימים עם Homecoming. ותודה לרג'יניאנו פרויקט. לילה טוב. קטע של ערד עם שגיאן שתכף תכירו אותו מאיפה שהוא.